במדינת ישראל, מבקר המדינה הוא גם נציב תלונות הציבור. הנציב ממלא את תפקידו באמצעות נציבות תלונות הציבור. הנציבות משמשת פה לאזרח הקטן ומסייעת לפונים אליה במגעיהם עם רשויות השלטון. הנציבות מונה 103 עובדים מקצועיים ומסורים ונותנת שירות בלשכות הפזורות ברחבי הארץ. בשנת 2019 טיפלה הנציבות בכ-14,000 תלונות. 41% מהן נמצאו מוצדקות או שעניינן בעל תיקונו. כ-35% מכלל התלונות עסקו בשירות לציבור. 49% מהתלונות שברורן הסתיים נמצאו מוצדקות. ארבעת הגופים שעליהם התקבל מספר התלונות הרב ביותר בשנת 2019 הם משרד התחבורה והבטיחות בדרכים, משרד הבריאות, המוסד לביטוח לאומי וחברת דואר ישראל. מספר התלונות על משרד התחבורה ומשרד הבריאות גדל פי שניים לעומת שנת 2017. הנציבות פועלת ללא לאות כדי להנגיש את שירותיה בכל שפה, לכל אדם ובכל גיל. כ-70% מהתלונות מוגשות לנציבות באופן מקוון. הנציבות פיתחה כלים ייחודיים לבירור תלונות, ולכל תלונה מותאמת דרך בירור שתביא לתוצאה המיטבית. בירור התלונות מתבצע בשיטה של מן הפרט אל הכלל. הנציבות מקבלת תלונות פרטניות, ומלבד מתן פתרון למתלונן עצמו, היא גם מביאה לתיקון הליקויים הכלליים העולים מהתלונה. בעקבות התערבות הנציבות, חלו בשנת 2019 שינויים בתחומים רבים המשפיעים על כל אחת ואחד מאיתנו. נציבות תלונות הציבור מזמינה אתכם להגיש תלונה בדרכים הרבות העומדות לרשותכם, ומבטיחה כי עובדיה המסורים יבררו את התלונות באובייקטיביות, במקצועיות וברגישות.